יאללה, גיא, צא. מה, ללחוץ על זה? כן, תלחץ. פשוט תלחץ. טוב, יאללה, תעשו, מה אכפת לי? לא. נו! די! נו! טוב. יאללה. כולי כבר מפחד. אל תפחד. אחי, זה לא רוצה, באמת זה לא רוצה, זה שטויות, יאללה. אמא זה. נו. 3, 2. לא. די, אל תעשה. אמא. 3, 2, 1. אמא! נו, תלחץ כבר! תלחץ כבר! תלחץ כבר! טוב. נו. 3, 2, 1. נו! תלחץ כבר! 3, 2. תקשיב, אם עוד 10 שנות אתה לא עושה את זה, אתה תצטרך לעשות את זה עם המסטיק. וואו. לא. 1, 2, 3. יש.